אנחנו פונים לקדוש-ברוך-הוא ואנחנו אומרים לו: אבינו מלכנו, קרא רוע גזר דיננו. תודה, הצעה מעניינת לסדר. הצעת חוק שירות ביטחון (תיקון מס' 19, הוראת שעה) שילוב תלמידי ישיבות, תשע"ג 2013. יש גבול מה שאתה לא יודע. כאשר אימא שלי נפטרה, קראתי תפילה. חברי הכנסת, בעד 64, 21 מתנגדים, אין נמנעים. אני קובע כי הצעת החוק אושרה בקריאה ראשונה.